יותר ממה שחשבתי. כל הקצות? איפה אני צריך לעמוד? אני בסדר? אוקיי. אני אנסה לעשות, יש לי כמה שאלות, אנחנו ננסה לחסות מה זה ג'וב אפסק ומה אנשים מחפשים בו ומה מעבידים או מגייסים מחפשים בו. אנחנו נעשה, אני אעשה את זה בפורמט של שאלה, דקה לכל אחד, אם ממש אין לכם מה להגיד, אם יכולים לקפוץ, אבל בשעה הזאת אני לא רוצה להיכנס לדיונים עמוקים, אני רוצה להביע את הדעות והרענות מהר. אפשר להתחיל להביא. והדבר הראשון זה שכל אחד יציג את עצמו, אז אני חושב שזה... טובה, אבי. טוב, את השם שלי כבר שמעתם, אבי דוגלן. מבחינת קריירה יצא לי לעבור בהרבה מסלולים, יצא לי להיות מפתח בחברת פיתוח, יצא לי להיות בחברת IT, יצא לי להיות במשטרת ישראל, אחרי זה עברתי להיות יועץ בחברת ייעוץ, עבדתי גם במייקרוסופט בתור security team, ואחרי זה עברתי להיות עצמאי. בצורה כזאת שאני נותן שירותים בצורה ישירה ואין לי בוס, אין לי בוס אחד, יש לי הרבה בוסים. שלום לכולם, לי קוראים רון פלד, מנהל אבטחת המידע בחברת Live Person, חברת קלאוד אמריקאית עם מרכז פיתוח פה בישראל. סך הכל 8 שנים בחברה, מתוכם 3 שנים בכיסא ה-CSO. לפני כן שירתתי בחיל האוויר, כל ה... התקופה הזאת, סך הכל במצטבר זה 15 שנה פחות או יותר, מעולמות הסקיוריטי, גם אפליקיישן סקיוריטי, אבל כל התחומים על הספקטרום. אני הלן, ואני היום דירקטור של פרודקט בחברת צ'קמרקס, בחמש שנים האחרונות. לפני זה בעצם באתי מתפקידים טכניים שונים ב... טלקום, שזה היה התחום המוביל פעם, מה שהפך היום הסקיוריטי והסייבר. והיא יותר מייצגת כנראה את האספקט הפרודקטי ואת איך סקיוריטי משתלב בכל התהליכים האלה. איציק מנטין, מנהל מחלקת מחקר סקיוריטי בחברת אימפרווה. אני בכלל הגעתי לסקיוריטי מהתחום של קריפטוגרפיה, התחלתי מניתוח של צפנים. ומשם התגלגלתי לחברת NDS, אחר כך F5 והיום אימפרווה. יצא לי לעבוד די הרבה תחומים בסקיורטי, החל מקריפטוגרפיה, DRM, סקיורטי של חומרה, של תוכנה, אפליקיישן סקיורטי, והיום מתעסק גם באפליקיישן סקיורטי וגם בדאטה סיסטמס. תודה. אלן נגע בשאלה מעניינת, מה כל אחד מייצג. אני אגיד מה היה לי בראש, אבל זה לא מחייב. אבי מייצג את מה שקוראים בעולם corporate America individual contributor, זאת אומרת, הוא לא מנהל אנשים, הוא עובד ומחפש את העבודה שהוא רוצה לעשות בתחום. רון מעסיק אנשים כ-security manager, CISO, זאת אומרת, ביחידת אבטחת מידע בתוך ארגון שאיננו מייצר מוצרי אבטחת מידע. אלן ואיציק עובדים בארגונים שמייצרים מוצרי אבטחת מידע, אבל איציק ב-research, ב-hardcore של ה-security, ואלן, את מייצגת... PM או R&D במובן הזה, זאת אומרת, ארגון הפיתוח. אוקיי? אני אישית עופר שזף, הוצגתי הבוקר, אני גם פרודקט מנג'מנט, ואני הקמתי את אוס בארץ, זאת אומרת, אבי לקח את המקל ממני ועושה עבודה נפלאה, ועשיתי את זה לפני הרבה שנים, כמו שרואים.
בואו נתחיל. אז השאלה הראשונה זה, מה זה אפסק ג'וב? והדגש הוא, האם זה שונה מעבודה, מסקיוריטי ג'וב רגיל? אני אשלב באותה אותה שאלה, אז תקבלו שתי דקות אם אתם רוצים, גם את הסוגים של אפסק ג'וב. כי אני מניח שזה יגיע בתוך השאלה, אז נתחיל הפוך. טוב, אני אספר מה זה אפסק ג'וב בעיניי. כמו שאמרתי, אני מנהל קבוצת סקיורטי, שהיא גם מתעסקת באפליקיישן סקיורטי וגם בדברים אחרים. אז התחום שהאנשים שלי מתעסקים בו בעיקר, זה בכל אחד מהמוצרים והעולמות שהחברה חיה בהם, לעשות בגדול שני דברים. אחד מהם זה להבין את הפרט, להבין מה זה התקפה, מה זה תוקף, מה התוקף רוצה להשיג, מה הכלים שיכול לעשות, ולהבין את זה, לא להבין את זה היום וכאילו וזהו, ולנוח על זה רד אפנה, אלא להבין את זה, כמו שכולנו יודעים, להבין את זה יום-יום, בעצם, כי העולם הזה מאוד דינמי ומאוד משתנה. אז זה צד אחד. וצד שני, זה לייצר את פתרונות הסקיוריטי, שבעצם לייצר את הלב, את האפיון הבסיסי של איך פתרון הסקיוריטי, מה תפיסת הסקיוריטי של הפתרון, שאותה אחר כך יעבדו עליה עוד ארכיטקטים, שיגדירו את זה ברמת הארכיטקטורה, וכמובן באנשי תוכנה ואנשי QA וכל המסביב. אלן, טיפה הכוונה בקטע שלך, עולה לי בראש. אני לא רוצה שתדברי על הקבוצה המקבילה בצ'קמרקס, אני רוצה שתחשבי על מה צריך, האם יש אפסק ג'וב, או האם צריך לדעת סקיוריטי או אפסק אצל אחרים, אצל מישהו לא הריסרצ'. האמת היא שבכלל לא התכוונתי לדבר על עצמנו, התכוונתי לדבר על קצת באספקט אחר, על הלקוחות. Feel free, זה כן. כי בתור PM אני הרבה, בתור PM של מוצר אפסק, אני הרבה גם רואה את הצרכנים של המוצרים האלה, זאת אומרת, ה-Ultimate AppSec Consumers, שזה ה-AppSec Jobs. עכשיו, אחד מהדברים שנתקלתי בו הרבה, שה-CISOs שבאים, שהתפתחו ככה במהלך 20 שנה האחרונות, זה בדרך כלל תפקידים מתקדמים, הם באים מנטוורק, כי זה מה שהיה פעם, לא היה AppSec לפני 20 שנה. ואז הם נתקלים במצב שהם קצת מתקשים להשתלט על התחום הזה, להקים אצלם את התחום הזה, כי הם פחות מבינים בו בעצמם. הם צריכים להביא מישהו שבא מתחום האפסק. אז במה מבודד את האפסק? מה שונה באפסק? האפסק הוא מסביב לאפליקיישנס. אשכרה, ממש אפליקיישנס. זה אומר שאתה צריך להיות גם מסוגל לגעת בקוד, אתה צריך להבין בקוד. באספקטים שלנו, בעולם שאני רואה, זה אפסק ג'וב, זה מישהו שיודע את הסקיוריטי של הקוד. יש כאלה? כן, היום כבר לא חסר. האמת בעולם הזה פה, שהיו, טוב, אני מניחה גם עדיין יש, אבל גם כל מי שישב פה בארץ יש המון. אבל המצב בעולם, אגב, הוא שונה באספקט הזה. אוקיי. אז תתחיל לחפש בחול. כמו שאופר ציין, אני מנהל אבטחת מידע בחברה שהיא לא חברת סקיוריטי. היא חברת מוצר, חברת שירות בקלאוד. ובעיניי התפקיד של Application Security הוא מאוד ורסטילי. זאת אומרת, זה צריך להיות בן אדם שמסוגל מצד אחד, כמו שהייתי ציין, בן אדם שיודע להבין את האיומים ברמה האפליקטיבית, מצד שני לדעת לדבר עם אנשי פרודקט, אלה שמתכננים את המוצר ויסלחו לי אנשי הפרודקט, אבל מבחינתם העולם הוא ורוד, הכל בסדר, אף אחד לא מנסה לפגוע באף אחד והכל טוב. אנחנו אנשי פרודקט בחברת סקיוריטי, הוא לא. אז אתה אנשי פרודקט בחברת סקיוריטי. אני מסתבך חדשות לבקרים, אז אני רגיל לזה. והצד השלישי זה היכולת לדבר עם אנשי ה-R&D, אנשי הקוד, שבסופו של דבר כותבים את הקוד. אז זה היכולת בעצם גם לדעת לשבור את האפליקציה, אבל גם לדעת לעשות את הבנייה שלה ואת ה... התמודדות עם בעצם הצד הדיפנסיבי ולא רק הצד האופנסיבי. ובעיניי יש כל מיני כובעים של Application Security, שבסוף יש איזשהו אקוסיסטם של תפקידים, נדבר על זה יותר מאוחר, אני לא רוצה להרחיב על זה כרגע. די חיסות, הכל, אני רוצה רק להדגיש את המשפט האחרון של שרון אמר, יש מגוון מאוד רחב של תפקידים שכלולים בתוך האפסק. זה גם כאלה שמלווים את הקוד, יש כאלה שבודקים את הקוד, יש כאלה שמלווים את המפתחים. יש כאלה שברמת הארכיטקטורה, יש כאלה ברמה של פן-טסטינג, קופסה שחורה, אפילו גם בלי לראות קוד, גם קורה, לדעבוננו. אבל זה גם קורה. יש משהו מנותק בכלל מוצרים, עולם המחקר, כמובן שפשוט מחפש שדה ירוק, פשוט מחפש דברים חדשים, וזה מה שבעצם מייצר את כל ההתקפות החדשות.
או שכאלה שהולכים לכיוון ה-bug bounties, לא יודע אם זה משהו שאנחנו נדבר בהמשך, אבל גם כאלה שמחפשים את ה-bug bounties, זה גם סוג של אפסק בסופו של דבר, לוקחים איזשהו אתר, סקופ מסוים, ומנסים למצוא שם את הפרצות בשביל איזושהי תמורה. כל זה ועוד ועוד שאפילו לא חיסינו לכל. לדעתי יש עוד, אם היינו מנסים לשבת שעתיים ולמפות את כל התפקידים האפשריים, לא היינו מכסים את הכל, כי תמיד יש עוד דברים כאלה. אז השאלה הבאה זה, הזכרתם כמה תפקידים, אני אגיד, יש פנטסטרס, יש ריסרצ'רס, יש ארכיטקטס, יש עוד כמו שאמרת. זה אותו בן אדם שיכול לבחור איזה ג'וב הוא רוצה, זה אנשים שונים וכשבוחרים צריך לחשוב אם מי מתאים, או שזה שלבים שונים בקריירה או משהו אחר? אין תשובה אחת משמעית לדעתי. יש כאלה שיותר, אולי יש להם יותר נטייה, יותר כישרון בתחום מסוים. יש כאלה שמצוינים, מתאימים, בפנטסטים, תן לו, ישבור את הכל. גם זו עבודה סיזיפית, יצליח, ימצא שם את החור. תן לו קוד, נו, מה? מי שטוב בפנטסטינג אי פעם יהיה ארכיטקט? לא פוסל, זה הכל תלוי בבן אדם. יש כאלה שכן, יש כאלה שלא. וגם בכיוון ההפוך, אני במקור הייתי מתכנת, ולכן אני באמת נמשך יותר לכיוון של ה-white box, ליווי של קוד וכאלה. בעבר עברתי תפקיד של פנטסטינג, אם אתה שואל אותי אם אני אחזור לזה, לא. אבל שוב. תשובה לא, אבל בסדר. אני לא. דעתי היא שמדובר על תפקידים נפרדים, זה לאו דווקא אותו הבן אדם, וממה שיוצא לי לראות בתור מי שמחפש לאייש משרות מהסוג הזה, זה שלא קיים ה-jack of all trades, אותו בן אדם שהוא מין גם וגם וגם. זה לא בקונפליקט לזה שמי שהתחיל כפנטסטר יכול לצמוח להיות איזשהו ארכיטקט, אבל בעיניי הדרך היא ארוכה. זאת אומרת, יש הרבה, וזה דבר טוב, אני אומר את זה כדבר טוב, כי אני חושב שזה נותן אופק של התפתחות מקצועית שהיא יותר מאשר שנתיים, שלוש קדימה, אלא מישהו שהתחיל כפנטסטר, רוצה קצת יותר להיכנס לנבחי העולם הפיתוחי, הרבה פעמים זה חורג לעולם של התהליכים בכלל. בקיצור, יש וקטור למידה מאוד מאוד גדול, ואני חושב שזה לא, זה לא חליפי אחד לשני, אלא כל מקצוע זה מקצוע, וככה צריך להתייחס לזה. אני פחות, יש לי פה מה לתאום, אני לגמרי מסכימה עם רון פה, שזה מאוד התפתחותי, זה כאילו עולם המלואו שמאפשר פה לאנשי אפסק להתפתח ממש יפה לכל כיוון שמתאים לו יותר. אני קצת כאילו מחולק בעניין הזה. זה טוב, זו המטרה, שלא כולם יגידו אותו דבר. מצד אחד, אני חושב שבילדר והקר, אלה שני טיפוסים שהם שונים. זאת אומרת, הקר זה מישהו שידע ללכת ולחפש ככה פרצה, איזה נקודה לתקוע סיכה בבלון ולרוץ לספר לחבר'ה. בילדר זה זה שצריך ללכת ולעשות את העבודה שהיא בינינו די סיזיפית, של להבין מהו ה-threat ולהתחיל לבנות איזשהו מודל סקיורטי ולראות מה הם הטאק וקטורס, האם אנחנו מגינים מפני זה, אם מגינים מפני זה, מגינים מפני זה, אם לא, איך אנחנו תופרים את החור הזה, שזו עבודה שהיא יותר אפורה במובן מסוים. אני עדיין חושב, זאת אומרת, גם אנשים ש... זאת אומרת, כל אחד בתחילת הדרך יש לו את הספיישלטי שלו. יש את אלה שהתעסקו בדאטה אנליסט או במשין לרנינג, יש כאלה שהתעסקו בפנטסטינג, יש כאלה שהתעסקו בדברים אחרים. אבנצ'ולי חלק מהמצ'וריטי של, כאילו של הרבה אנשים, אחרי 10-15 שנים בתחום, כאילו די מצופה מאנשים שיגיעו לרמה כזאת. וואו. כל הערות אליי, עכשיו אני בלחץ. חלק מהמצ'וריטי בתחום זה להצליח לראות את התמונה הכוללת. ואני בהחלט חושב שפנטסטרים כן יכולים להגיע למקום הזה, אם הם רוצים. אוקיי. אז השאלה הבאה, באמת, היא משתלבת בדיוק. אם עד עכשיו הגדרנו מה זה הג'ובים בתחום ואיך הם מתקשרים אחד לשני, איך צומחים, איך ממשיכים, איך מישהו הוא בוגר אוניברסיטה, יש סיכוי טוב שהוא ברייקר ולא בילדר, זה מאוד אופייני בגיל הזה, ואתה, אני מניח שאם יש מישהו כזה פה, הוא לא חושב על עוד 10 שנים, מה אתם הייתם ממליצים לו לעשות ולהיות, מה לעשות ואיפה להיות בעוד 10 שנים, בהנחה שהוא פנטסטר היום וזה עיקר זמנו. עוד לפני שהייתי מדבר על בוגר אוניברסיטה, יש גם כאלה שהם לא בוגר אוניברסיטה, שעשו בצבא כל מיני
זה הדוגמה. כן? מתחילים את הקריירה היום, צעירים, זה קל, או לא זה קל. או ברייקרס או בילדרס, לא חשוב, יכול להיות שהם מגיעים מתכנות, יכול להיות שהייתי צריך לקחת את הדוגמה של אבי. אם הם רוצים להתמקצע באבטחת אפליקציות, איפה כדאי להיות עוד 10 שנים ומה לעשות בדרך? לגבי מה לעשות בדרך, אני מאמין גדול בוורסטיליות. אז מה שאני הייתי מציע למישהו שיצא מהצבא או שלמד תואר ראשון ומתמקצע במשהו אחד, זה לנסות כמה שיותר להשקיע ביכולות הבסיסיות, בפונדמנטלס, ולא ישר לצלול לתוך איזושהי נישה, כי בסופו של דבר הוורסטיליות תנצח. היכולת לעשות גם וגם, גם להבין את התמונה המלאה, גם לעשות פנטסטינג, גם להסתכל מהנקודת מבט של התוקף, גם מנקודת מבט של המגן. זה מה שאני רואה כקריירה באפליקיישן סקיורטי. האמת היא, אני קשה לי קצת לדמיין איך יכולה להתפתח קריירה של ברייקר. כאילו, אז הקריירה היא לעבור הלאה, איך עושים את זה? בדיוק. השאלה אם אתה יכול להישאר ברייקר כל החיים. בסופו של דבר, הברייקר מה עושה? כנראה בא, מקים סטארט-אפ שהופך אותו לבילדר. נרצה פה היום בחור בשם ארז מטולה שסיפר איך בגילו, לא כל כך מופלג, אבל הרבה שנים, הוא מנסה לפרוץ אזעקות, זה היה היום. כן, כולם מנסים, אבל בסוף כולם מסיימים בילדרים. זה בדיוק הקטע. זה קשה קשה כנראה לפרוץ כל החיים שלך. אני חושב, אולי, מעניין, שאלה טובה. אני גם לא ברייקר, אבל צריך לחשוב על הברייקרים. ובתור בילדר יש לך גם הרבה יותר אופציות, נראה לי. אתה יכול לבנות בדברים בהרבה אספקטים, מהיבטים שונים, אתה יכול לקחת תפקידים שונים. בתור בילדר יש לך הרבה יותר מה לעשות. אמרה בילדרית כמובן, אבל... כן, כן. בואו תהיו כמוני. אני חושב שיש כמה דברים מעניינים שצריך לקחת אותם בחשבון. אני חושב שקודם כל בשלוש שנים האחרונות אנחנו נמצאים באיזשהו מין תור זהב של עידן הסייבר, ועכשיו זה מאוד מאוד סקסי ומדבר להרבה מאוד אנשים. אז גם מי שלא הגיע מהתחום הזה, הוא מאוד מנסה להימשך אליו פנימה. דבר שני, אני חושב שאם מחלקים את זה לברייקרים ובילדרים, אני דווקא חושב שאם אתה ברייקר, אז אתה ברייקר. קשה לעשות את המעבר לבילדר, כי בסוף ברייקינג זה פאן, ובילדינג זה פאן אם אתה חושב שזה פאן. זאת אומרת, אם אתה כמו אלן או כמוני או כמו אופר, אז כנראה שאתה מצאת את עצמך בתחום שלה, ואבי, אז אתה מצאת את עצמך בתחום שאתה אומר, I know how to break, אבל מאתגר אותי יותר לשחק דיפנס, כאילו אני רוצה לדעת איך תוקפים, אבל אני רוצה לדעת גם איך מגנים וכן הלאה. אני חושב שמה שמאפיין את הברייקרים זה דווקא החבר'ה היותר צעירים, והבילדרים זה אלה יותר בוגרים או... סתרת את עצמך עכשיו. למה? מה קורה להם כשהם מתבגרים? אז אני חושב שעוד פעם, אני חושב שהאלה שמתבגרים, לא, אני חושב שהאלה שמתבגרים באיזשהו שלב אומרים, טוב, או שאני ממשיך להיות ברייקר ואני שובר את האפליקציות לא משנה מה ולא אכפת לי מי מתקן, או שאתה אומר, אוקיי, הבנתי, אני יודע לשבור, אבל הצעד הבא בקריירה שלי זה להיות הדיפנדר או הבילדר או זה שיודע לשבור, אבל גם יודע איך לתקן. כנראה ששוב אני הולך לסעוד קצת הצידה. קודם כל, לדעתי, יש מקום להתפתח גם כברייקר. מי שזה מעניין אותו, יש הרבה אנשים שהתפקיד שלהם זה מחקר. זה פשוט מחקר, לקחת משהו, ואפשר לעשות מחקר בכמה כיוונים. אפשר לעשות מחקר כבלק בוקס, הזכרתי בג באונטיז. אפשר לעשות מחקר כמו שהיו כמה כאלה שחקרו את ה-IIS היום, את HTTPS, פרוטוקולים. יש הרבה דברים שאפשר לעשות לזה ברייקינג בצורה מתקדמת. ואפילו אם שוב מגיעים לכיוון של הבאונטיז, אז יש פה הרבה כסף שאפשר לעשות מזה גם כן. בסופו של דבר הכל חוזר לכסף. אבל יש גם תפקידים מתקדמים, יש הרבה חברות בתחום ההייטק, לא צריך להיות בילדר בשביל להוביל את המחקר התפיסתי של איך שוברים את הדברים, ואחרי זה מישהו אחר שיבנה את זה בהתאם. שוב, אני נורא קל לי להגיד שאת צודקת שבילדר זה המקום להתקדם, זה המקום הכי מעניין, כי זה מה שמעניין אותי. אבל יש בהחלט מקום להתקדם ולעשות הרבה דברים בכיוון של הברייקינג. דבר נוסף, רציתי להגיד שאפשר גם כן... ברח לי, סליחה. אני יכול להוסיף רגע. אני חושב שבתחום של הבילדר, לפחות בחברת מוצר כמו שאני מגיע ממנה, נדרשת גם איזושהי בשלות בגיל, ביכולת לנהל תהליכים, וכמו שאיציק הזכיר, זה דברים שהם נתפסים כאילו פחות סקסיים, אבל זה לנהל תהליכים וסייקלים של פיקסים וכל מיני דברים שמה לעשות, זה פחות מדבר ל... אחרי הילדים.
משהו כזה. זה הנקודה שהרציתי להגיד. מה, ילדים? לא ילדים. יש הרבה דברים, אפשר להגדיר אותם כ-soft skills. כשמסתכלים 10 שנים קדימה, מה שהכי השפיע על הקריירה זה לא האם למדתי את הקוד של איך בנוי הפרוטוקול של HTTPS או איזה shell code עשיתי, אלא זה דווקא soft skills. מתחבר למה שמרטין דיבר היום, איך לדבר עם אנשים, איך למשוך את אנשים, איך להתחבר. יש דיון גדול בתעשייה על איך offense feeds defense. אוקיי? אז גם כברייקר יש פה הרבה אינפוט לטובת לטובת הבילדרס, לטובת ההגנה. ויש פה הרבה מה להתחבר ולהסתכל מאחורה. אז אם מסתכלים 10 שנים קדימה, לדעתי אחד הדברים הכי חשובים זה לצאת דווקא, גם אם אתה רוצה להיות ברייקר, תסתכל קצת החוצה, תסתכל על הדברים מסביב, תסתכל קצת קונטקסט. גם ברמת הסופט סקילס, גם מבחינת הקונטקסט, אם אנחנו מדברים Enterprise Architectures, יש המון דברים מה ללמוד, שלפעמים ברייקרים לא תמיד נוגעים בהם, אבל זה מוסיף המון לעולם של הברייקר. יש לי עוד 2 שאלות, אבל אני לא אעמוד בפיתוי ואגיד גם משהו, למרות שמנחה לא אמור לעשות את זה, זה עבירה מספר 1. אף אחד לא אמר, אתה נכנס לזה קצת בקצה. אחד הדברים שמיוחדים לדעתי באפליקיישן סקיוריטי זה הצורך ברוחב ידע בטכנולוגיה. צריך המון המון טכנולוגיות. אי אפשר בלי רשת, אי אפשר בלי אפליקציות ופיתוח, אי אפשר בלי סקיוריטי. לכן חלק מהדברים להתפתח, בילדר או ברייקר, זה ללמוד הרבה טכנולוגיה. אי אפשר להיות ג'אווה פרוגרמר ולעבוד על ג'אווה. אני חושב שידע לא חייב להיות דווקא ידע, אלא מה שאני קורא לו במרחק נגיעה. זאת אומרת, אני אולי לדעת על הידע. אולי אני לא יודע תחום מסוים, אבל אם תהיה לי בעיה שאני צריך לפתור אותה, ותדרוש איזשהו ידע בתחום הזה, אז הידע הזה נמצא במרחק נגיעה ממני. קיבלתי. אני לא צריך להיות מומחה גדול בזה, אבל לפחות להבין מספיק בשביל לפתור את הבעיה שלי. אוקיי. עוד 2 שאלות, כמו שאמרתי. אחת, הארדקור, והאחרונה ממש שאלת סיום כזאת. ההארדקור זה, ותצטרכו לקחת תפקידים פה, זה מה אני מחפש כשאני מגייס איש אפסק, או מה אני מחפש כשאני מחפש עבודת אפסק. אבי ייקח את העבודה, איציק ורון את העובדים, אז את יכולה לבחור מה שאת רוצה לדעתי. אוקיי, אז זה גם לא חייבת. אצלך כבר, תתחיל. אז כשעובד טיפוסי מגיע אליי לרעיון עבודה, ואני שואל אותו, אוקיי, אז מה אתה מחפש? מה אתה רוצה? מה חשוב לך בעבודה? כן? אז אני מקבל ממנו את אותם 2 תשובות שגם אני נתתי ברעיונות עבודה שלי. אחד לעשות משהו מעניין, אחד לעשות משהו חשוב. איכשהו בכל מיני וריאציות, וזה תמיד חוזר. מה שאני תמיד מוסיף, מזכיר לעובדים, משהו שאני למדתי באחד הרעיונות לפני די הרבה שנים, אולי אחד המראיינים הראשונים שלי, אמר לי, שמע איציק, אנחנו משלמים לך אמנם בקנטים, אבל קח בחשבון שהאנשים כאן שנמצאים פה, והקבוצה הזאת, זו קבוצה שהיא מטפחת, שהיא מגבשת, תזכור שעם האנשים האלה אתה תהיה יותר זמן ממה שאתה תהיה עם האישה שלך ועם הילדים שלך, וזה נכון. אז אני חושב שמה שמאוד חשוב לעובדים, ואני רואה את זה אצל האנשים שלי, זה הסביבה הארגונית, האנשים שעובדים איתם, שעובדים עם אנשים שכיף להם לעבוד איתם, ועם אנשים שסביבה גם שמפתחת אותם, ידע שעובר וזורם. ברור לי שזה לא ספציפי רק להבטחת מידע, זה יותר חשוב בהבטחת יישומים מאשר בכל ג'וב? יכול להיות שכן, אני לא, שאלה פתוחה. כי זה ריסרצ', כי אתה תקוע איתם בראש ולא מפתח את הקוד שלך, לא יודע, או שזה המלצה כללית תמיד. אני חושב שבפרט כל מה שקשור לידע בתחום של אנשי ריסרצ', נושא של ידע וזרימה של ידע והעברה של ידע וגדילה של ידע זה משהו שהוא מה שנקרא כאילו בדמם. אם לא השתנו והם לא התפתחו, אז זאת אומרת, יש אנשים, יש תחומים שאנשים יכולים כאילו לעבוד בהם ולהישאר כאילו באותו מקום ולרוץ במקום ולהיות שמחים עם זה. אנשי מחקר בעיניי באופן כללי לא יכולים, אחרת הם לא מגיעים למחקר מלכתחיל. אוקיי, אנשים שרוצים לגדול בקיצור. בתור מי שמחפש ומגייס עובדים, מה שחשוב לי זה 2 דברים עיקריים שהם רלוונטיים לתחום של האפסק. אחד, שהבן אדם יהיה דמות שיש לה יכולות לידרשיפ ושרוכש את הסמכות שלו מכיוון הידע. כלומר, הוא צריך להיות, כמו שאמרת,
בקי בהרבה מאוד מעולמות התוכן, כדי שכשהוא בא ומדבר עם אותם אנשי R&D, או אותם אנשי תשתיות, או אותם, לא משנה עם מי הוא בא במגע, אומרים, בוא נה, בן אדם הזה ספץ, הוא לפחות בלבל כמוני, כמו איש פיתוח, גם אם הוא לא יודע קוד, דרך אגב, אבל הוא יודע את הדברים בצורה טובה, זה דבר ראשון. הדבר השני זה היכולת להניע תהליכים בצורה שישגר ושכח. זה אומר סקרנות, זה אומר שהוא ישאב את הפשן שלו בלי שיצטרכו להניע אותו דברים חיצוניים, זה צריך לעניין אותו, זה צריך להיות משהו שהוא מסוגל לקחת ולהגיד, אוקיי, אם אני מצאתי וולנרביליטי עכשיו במוצר, זה מכאיב לי עד שזה לא מתוקן. זה פשן פנימי כזה, ויכול מפה להניע את התהליכים, ולא כי מישהו אמר שזה חשוב. אבי? אני דווקא כן רוצה להוסיף משהו, זה יותר מהסתכלות, אני לא פחות יכולה להתחזר מניסיון אישי שלי, כי אני מחפשת עובדים אחרים מסוג קצת שונה, אבל אני כן יכולה להתייחס ללקוחות, עוד פעם שאין לאנשי האפסק יותר, כשאני רואה שזה בדיוק כמו רון, זה סופר חשוב שהבן אדם יהיה, שאנשי האפסק גם לאו דווקא ה-C-Level, לאו דווקא המובילים, אפילו האנשים שעובדים ביום-יום, שיהיו כריזמטיים. כי כל נושא האפסק דורש המון החדרה בתוך הארגונים. זה המון ללכת ו-to pitch it. זה ללכת ולהסביר, ללכת ולשכנע. ובסופו של דבר זה לא יקרה אם אתה תשב עם עצמך במחשב ותתמוגג על ה-vulnerability שמצאת. אתה עושה את זה בשביל לשנות, והפשן הזה הוא משהו שבאמת סופר חשוב. אבי, אתה צריך לקחת את הצד השני, לא איך בוחרים עובדים, אלא מה אתה מחפש בעבודה. אני לא אחזור על מה שחזור, אבל לפני כן אני כן רוצה להתייחס דווקא מהצד הזה, כי כן יצא לי גם לגייס אנשים, גם אני עכשיו עובד לפעמים עם שותפים, עם סאב-קונטרקטורים כאלה, בעבר גם גייסתי לקבוצות, ואחד מהדברים שאני הייתי מחפש זה דווקא, בנוסף לדברים של פשן וכולי, זה לאו דווקא ידע עשיר ומעלה, זה כמובן חשוב וזה טוב, אבל תמיד, במיוחד בתפקידים של אפסק, שלא כמו בתפקידים אחרים, תמיד יצא מצב שאתה נתקל במשהו שלא פגשת אי פעם, ואתה לא יודע להתמודד עם זה. ומה אתה עושה כשאתה צריך להתמודד עם משהו שאין לך מושג איך להתמודד איתו? וזה מה שאני רוצה לראות כשאני בוחן מישהו. כשאני בודק אותו, כשאני כן מראיין מישהו, אני זורק לו דווקא דברים שהוא הכי פחות מכיר, ולראות איך הוא מתמודד דווקא עם הדברים שהוא לא יודע. זה בצד הכישרון. וכמובן, הפשן זה כמובן משלים את השאר. ועכשיו שוב, אני כן חוזר לצד השני, מה אני הייתי מחפש, חלק מהדברים הכי חשובים, כמו שאיציק אמר, משהו מעניין ומשהו חשוב, אבל זה לא מספיק. זה רק התחלה. Okay? אני חייב לענות, כמו שאיציק אמר, אני הולך לבלות כל יום עם האישה, עם האנשים בעבודה, יותר מאשר עם המשפחה. זה אנשים שאני צריך ליהנות איתם. והייתי אפילו לוקח את זה עוד יותר, לכל המושג של corporate culture, okay? כל המושג של תרבות ארגוני, וזה בא לידי ביטוי בהמון המון דברים, החל מתהליך הגיוס. Okay? החל מתהליך הגיוס זה איך מגייסים את ה... אתה רוצים אותך. החברה לא תאהב אותך יותר מאשר בתקופת הגיוס. ואם עכשיו בתקופת הגיוס מתייחסים אליך כמו זבל, זה לא ישתפר אחר כך. מצד שני, אם רוטפים אחריך ובאים לקראתך ומחבקים אותך כביכול ורוצים אותך, ויש הבדל עצום, ואתה מרגיש את זה כשלא מראיינים אותך שעתיים עם תפסי HR לפני שאתה פוגש בכלל יודע על מה משרה. היו דברים מעולם, כמובן. לעומת זאת, ישר אתה, לחילופין, יכול להיות שאתה ישר בא עם המנהל הטכני, מסבירים לך מה העבודה, מה הולך להיות, ומנסים למכור לך את העבודה ואת החברה, זה תרבות שונה לחלוטין. וזה בא לידי ביטוי אחר כך, כל יום ויום אחר כך שאתה מגיע לעבודה. לפני שאנחנו עוברים לשאלה האחרונה, שהיא אחרת, עדיין בנושא הזה, יש חברות שיותר, כאילו, מעבר לתרבות ארגונית, חברות שיותר, הג'ובים שמציעים באפליקיישן סקיורטי יותר טובים או פחות טובים, האם כדאי להעדיף סוג מסוים של חברה? תפקיד פחות, עזוב את הריסרט, את ההארדקור ריסרט כרגע, זה ברור שזה תפקיד שונה. או שזה רק אנשים. אני הייתי אומר, זה חוזר קודם כל לדברים שחשובים, וכל אחד כמובן, זה מעניין אותו דברים אחרים. יש כאלה שמאוד מעניין אותם עולם הוואף. יש כאלה שזה מאוד מעניין אותם עולם האידנטיטי,
ולטובת העניין, לא מעניין יותר מה קורה ברמת הפרוטוקול של ה-HTTP. גם קורה. אז יש פה הרבה נושא של העדפה אישית, גם ברמת החברה והמוצר והכל. כמובן שה-reputation של החברה בתעשייה וכו', איך מוכרים את המוצרים שלהם, או שקורה שמתעלמים מסקיורטי במהלך 3 שנים, ועדיין יש מתייחסים באמצעות תוכנית שיווקית, זה היחס שלהם לבעיות סקיורטי. זאת אומרת, הנושא של בשמות. כמה סקיורטי חשוב לחברה הוא נושא גם, חשוב. כן, כן. Okay. וזה לא משנה אם זה חברת סקיורטי או לא חברת סקיורטי בסופו של דבר. ושוב אני אומר, לפעמים יש עבודה שהרבה יותר מעניינת מאשר המוצר עצמו. כן, אני חושב שיש כמה פלייבורים של משרות, זאת אומרת, אני לא אכנס למה יותר טוב או פחות טוב לטעמי כמובן, אבל אני חושב שלכל דבר יש את הזמן שמתאים לו וההתפתחות שלו. אני חושב שיש את חברות הייעוץ למיניהן, חברות שמתמחות ב-PT או בדברים מהסוג הזה. יש את החברות שהן חברות מוצר, שיש בהן צוות סיקיורטי, יש חברות שהן מוצר סיקיורטי, כאילו, יש את כל הפלייבורים האחרים. אני חושב שזה לא, מה שנקרא, אני לא אובייקטיבי כדי להגיד מה לדעתי יותר טוב, אבל כל אחד בא לשרת איזשהו אינטרס אחר, ואני חושב שזה מתאים לשלבים אחרים בקריירה ובהתפתחות. כל מקום יש לו את הפלוסים והמינוסים שלו, כל אחד שיעשה את החושבים שלו איפה הכי טוב להיות. אני חושבת שאין פה הרבה מה לדבר, צריך לבוא לעבוד בצ'ק מרקס. מישהי. זה אחלה חברה. אנשים מגניבים, מוצר מדהים, אני באחריות. נתתי הרצאה לא מזמן בקורס באוניברסיטה העברית, הרצאת אורח, אז הסלייד האחרון היה security job שווה job security. כי כולנו יודעים איך טכנולוגיה מתפתחת. מפתחים טכנולוגיה, אז קודם כל מפתחים אותה, והפוקוס הוא פונקציונליות, והפוקוס הוא אג'יליות, וכמה שיותר מהר, וסקיורטי נשאר בצד, ובמובן מסוים בצדק. אחרי שהטכנולוגיה מוכיחה את עצמה, שיש בכלל, מה שנקרא, יש עניין לציבור, אז מגיעים ההקרי, והווייט-הט, והבלק-הט, ותוקפים, ואז מגיעים אנשי סקיורטי ומאבטחים. וזה בעצם ה-circle of life, במובן מסוים, בעולם שלנו. אז היום זה ווב, אז מחר זה מכוניות, אחר כך זה מכוניות, אז יש IoT, ונגמר IoT, אז יהיה משהו אחר. תמיד יהיו טכנולוגיות חדשות, ותמיד יהיה שם איזשהו gap security, ותמיד יהיה מי שיצטרך למלא אותו ולהבין אותו. אז אני חושב שבהקשר הזה, המקומות עבודה הטובים זה מקומות שמאפשרים לך לרכוש ידע והבנה שאתה יכול אחר כך לקחת ולהזיז אותם מתחום אחד לתחום אחר. כלומר, אני הייתי מנסה להימנע ממקום שהוא נישה, והייתי יותר מנסה להיות במקום שבו אני יכול לצבור יכולות, מה שנקרא, שוב, הפונדמנטלס, יכולות בסיסיות, שאותם אני יכול לקחת ולהעביר אותם ממקום למקום, ואם מחר, כמו בסיוטים של כולנו, פתאום יהיה איזה מטה, מגה פרוטוקול שסופר סקיור ואן-הקבל והכל יהיה בסדר ולא יותר, אפליקיישן סקיורטי, אז שיהיה אפשר לקחת את הידע הזה ולהעביר אותו בעצם לטכנולוגיה הבאה. אולי תעשה את זה חלק מהשאלה האחרונה, אוקיי? כי הכל מתקשר כזה. השאלה האחרונה, אני מצד אחד, אני חושב שהיא אחרת, מצד שני דיברתם עליה כל הזמן. אני אזכיר שמישהו אמר שאי אפשר לעשות פנטסטינג כל החיים, נכון? יש בזה משהו. אחת השאלות זה איך לעשות שעבודה באפליקיישן סקיוריטי תהיה פאן. עכשיו, לא ימי גיבוש, אני לא מדבר על פתרונות HR. אני שואל בתוך העבודה, בתוך התוכן של ריסרצ' ובתוך התוכן של ארכיטקטורה בארגון, איך לעשות שזה יהיה משהו שהוא ססטיינבל לאורך זמן. נתחיל ממך כי בטוחה להכניס גם את ה... זה דווקא כן מסתדר למה שרציתי להוסיף. חשבתי. כן. אז אני אחזור חצי משפט אחורה, ולפעמים לא מספיק שיש מוצר מעניין, לא מספיק שיש תפקיד מעניין, לא מספיק שיש כביכול איזשהו קלצ'ר מעניין כשרוכשים אותך ומוכרים לך את התפקיד והכל טוב ויפה. יכול להיות תפקיד וחברה ומוצר, הכל על הנייר הכי מתאים, לפעמים אתה נכנס ופשוט אין קליק. פשוט לא אזור. יכול להיות שברמה האישית אתה מכיר את הבן אדם אישית, את המנהל שלך ואתה אוהב אותו ומצוין, אבל לפעמים פשוט אין קליק ולא עובד ביום-יום, לא מסתדר, תקרא לזה חוסר תקשורת, תקרא לזה בעיית תיאום ציפיות, תקרא לזה בעיה של להזיז את המטרה מדי פעם,
יכול להיות פשוט עניין של גישה שונה. אוקיי? אחד הוא קצת neckbeard והשני הוא קצת hipster. גם יכול לקרות. ואז לפעמים אתה על הנייר, המטרה שווה, המוצר נשמע מדהים, פשוט סיפור מחיים, ופשוט בפועל זה לא מסתדר ביומיום וזה פשוט לא עובד. אז זה אחד הדברים הכי חשובים בשביל שיהיה כיף, תקשורת טובה. וזה כמובן, קודם כל בתפקיד של באחריות של המנהל לוודא שזה קיים בצוות, אבל זה כמובן חוזר לתפקיד של כל אחד ואחד, חייב לתקשר בצורה טובה ולשתף את העבודה במה שצריך. אם יש תקשורת טובה, אז אין מצב של פתאום, טוב, אנחנו חייבים לסיים מחר בערב את הפרויקט, תשאר פה עכשיו 36 שעות ולסיים את בהפתעה. כי ידענו, תקשרנו את זה יומיים מראש או שבועיים מראש וידענו מה יקרה. ואם במקרה באמת יש איזשהו בעל טעם, אז מבינים את הקונטקסט, מבינים את העניין, מבינים את הצורך העסקי פה, ולא סתם איזשהו גחמה של מנהל. קודם כל אני חושב שאפליקיישן סקיוריטי זה פאן, אז בעיניי... זה מה שרציתי שתגידו, זה היה המטרה של השאלה. בעיניי זה פאן, אני חושב שמי שמתעסק בזה בדרך כלל גם אוהב את זה, ומוצא איך להפרות את עצמו לאורך זמן. העולם הוא כזה שכל יום מגיע איזה אתגר חדש, ואני חושב שהכלים החשובים זה שיתופי פעולה, בין אם זה בתוך הצוות, בין אם זה מחוץ לצוות, כאילו זה בתוך החברה, אפילו בין חברות. אני יכול לספר שאנחנו משתפים פעולה עם חברות אחרות שהן דומות לנו, הצוותי אפליקיישן סיקיוריטי נפגשים, עובדים, עושים באונטי אחד מול השני, כאילו באונטי פנימי של איזה, כאילו אתה מגוון טיפה וכאלה. והעולם של הלמידה וללמד אחרים. זאת אומרת, אני חושב שהמקום שבו אתה יכול לבוא ולעמוד על במה, נגיד באוס, או לעמוד מול מפתחים, או שוב, לשתף את הידע, זה מה שהופך את זה לפן. כל הדברים, וכאילו בעיניי העולם הוא כל כך דינמי שהוא כבר מביא את הפן בעצמו, כאילו כל פעם מגיע איזה משהו אחר, פרוטוקול חדש, טכנולוגיה חדשה, עולם חדש, זה מביא את הפן בעצמו, הג'וב סקיוריטי הוא מובטח פור שור, עם כל הכבוד לכל הסטארט-אפים ולכל המוצרי סקיוריטי בעולם, שכבודם במקום המונח. למה זה מובטח? כי זה מאוזן. לכל בילדר יש ברייקר. ברגע שאתה המצאת משהו, יש מישהו שבא ושבר, ואז יש לך פן, ועבודה למחר. אבל תכלס, מה שלדעתי, זה לא שונה באפליקיישן סקיוריטי מכל, קודם כל, טכנולוגיה זה פן. אנחנו ברי מזל לדעתי, יש לנו עבודה שכל יום מביאה משהו חדש. זה פאן, זה מעניין. לא רק באפליקיישן סקיוריטי, בכלל בטכנולוגיה. אבל מה שמקדם אותך בתור בן אדם, בלי קשר אפליקיישן סקיוריטי או לא, זה יוזמה. אם אתה תשב ותעשה, תחזור לעשות את זה כל יום אותו דבר, בסופו של דבר אתה תגיע לשימום. אז בוא תשנה, תיקח את זה לכיוון של education, תיקח את זה לכיוון של pitching, תיקח את זה לכיוון של ניהול. בסופו של דבר פשוט לא תשב, אל תשב בחיבוק ידיים, תעשה עם עצמך משהו. זה נכון לכל דבר בדיוק כמו לאפליקיישן סקיוריטי. אני חושב שאפליקיישן סקיוריטי זה פאן. אני חושב גם שבכלל סקיוריטי זה פאן. ואני חושב שבעצם כמעט כל מה שאני עושה זה פאן. יש לי יש דרייב פנימי לעשות דברים בצורה שהיא מוצלחת. ואני חושב שלרוב האנשים גם שנמצאים בתחום הזה, כאילו יש את הדרייב הזה. אז במובן מסוים, אפילו להצליח ולא כך משנה כאילו, ברור שמשנה סוג העבודה, אבל עצם זה שעושים דברים ומצליחים בהם ומבינים את המשימות ומבצעים אותם בצורה שהיא אפקטיבית, אפילו זה רק הדבר הזה, זה נותן איזשהו פן באמת מסוים. טוב, זה שזה פאן, זה נקודה מסוימת לסכם. רק מישהו פה יש משהו נורא בוער להגיד שכאילו חטאנו לגמרי ו... כן, יש. מה אתה יותר אוהב? כן.
נקודה טובה, תודה. כן. אז לגבי נקודות כניסה אחרות מפנטסטינג, אני יכול להעיד מהעולם שלי שעשינו בעבר, ואפילו באופן שהוכיח את עצמו מאוד מוצלח, לקחת אנשים שהם נראו האנשים הנכונים, היה להם את האופי הנכון, ידעו לעבוד בצורה שהיא מסודרת, בצורה שהיא מתמטית, ידעו לקחת, היה להם את האוריינטציה האלגוריתמית, כשהיה צריך את האוריינטציה האלגוריתמית, רק דבר אחד לא היה להם, לא היה להם שמץ של מושג בסקיורטי. אז אמנם הייתה שם עקומת למידה שהייתה יחסית ארוכה, שהיינו מוכנים אליה, אבל אותם אנשים היום פורחים, והם גם חלק מהמובילים בקבוצה. אז אני חושב שזה לא, הנקודת כניסה היא לא אם נכנסת לעולם הסקיוריטי, איפשהו בגיל 23-24, כשסיימת את התואר הראשון, אלא יש נקודות כניסה יכולה להיות... 12-13. בעיניי זה מאוד תלוי למהי אותה, או מה אותו תפקיד אפליקיישן סקיורטי שאנחנו מדברים עליו. כי יש, כמובן שיש יכולות להיכנס דרך עולם פיתוח ודרך מקומות אחרים שהם לא פנטסט, וזה בסדר, כלומר פנטסט הוא לא בהכרח נקודת הפתיחה. הייתי אומר, כל בן אדם שיש לו יכולת בפיתוח, כל בן אדם שמעניין אותו, גם אם הוא לא עבד כבודק vulnerabilities ודברים מהסוג הזה, אם הוא איש תקשורת כמו שאלן הסבירה קודם, או ציינה שבעבר היו מגיעים יותר מהעולם הזה של התקשורת, שמע, זה בן אדם שיש לו חשיבה טובה, הוא אוהב לשבור, הוא אוהב security, it's a good entry point, כאילו, או שאתה יודע לזהות vulnerabilities שהם ב-level האפליקטיבי, או שלא. כאילו, אם יש לך את הדרייב לגלות את זה, אז זה לא, כאילו, אם אתה לא פנטסטר, אז זה בסדר גם להיכנס מהאזורים האלה. פנטסט זה לא איזה הדבר, זה פשוט הדבר שהיום באקוסיסטם שקיים, הוא זה שבעיניי לפחות מייצר את הנישה הכי טובה לאנשים, כי זה מה שהם עושים ב-day to day. כאילו הם נוגעים ב-level הזה הכי הרבה מכל השאר כנראה. אנחנו רואים המון אנשים שבאים מקוד, וגם המון חוסר באנשים שבאים מקוד, מכיוון פיתוח. פיתוח של, זאת אומרת, זה שמקובל היום שבאים מפן-טסטינג זה רק כי זה גדל שם. אבל כל הקטע של סקיורט קודינג, שאנחנו מתעסקים בו הרבה, הוא משהו שמאוד חסרים בו אנשים שמבינים בסקיורטי, שמלמדים סקיורטי, זה משהו מאוד מאוד דרוש היום בשוק. אני רוצה לחשוב אם יש לי עוד משהו להוסיף, רציתי להגיד את המשפטים שנאמרו פה. אני כן אגיד שבעצם AppSec או Software Security זה בעצם איזשהו רובד שקיים בכל אחד מהתפקידים הקיימים ב-IT באופן כללי. אם אתה מפתח, אתה יכול להתמקצע עכשיו ב-Secure Coding, זה במקרה היה הכיוון שלי, יותר נכון, פיתוח של מערכות אבטחת מידע. זה היה הכיוון שאני באתי משם. היום ניגש אליי מישהו, שכחתי ממנו לחלוטין, היה נראה לי מוכר, מסתבר שאני העברתי לו הדרכה לקבוצה של QA לפני איזה שנתיים, וזה הדליק לו את הנורות, עבר כמה חודשים, אני חושב שעובד אצלכם עכשיו בצ'ק מרקס, אני חושב, כן? ומשם הוא הגיע, פשוט מכל שכבה, יש היום מגמה גדולה לכיוון הדאב-אופס, אוקיי? או יותר נכון מה שאוהבים להגיד היום, סק-דאב-אופס, או דאב-סק-אופס, תלוי איך רוצים להגיד את זה. קצת מלחמה ביניהם, שזה גם כן סוג של, אם זה אפסק, לא אפסק, זה יותר אנשי פיתוח, תחזוקה, אבל זה גם, יש להם עוד כובע של אפסק בסופו של דבר, עוד כובע של software security. הסיבה שאוהבים לדבר על פנטסטינג בתור הנקודת ההתחלה, כי יש לזה רף יחסית נמוך להיכנס לזה. כל ילד יכול עכשיו לפתוח דפדפן ולהתחיל לזרוק דברים, לפתוח את ה-Developer Tools F12 ולהתחיל לראות מה קורה. יש לזה רף מאוד נמוך להיכנס לזה. בשביל לצמוח באמת קדימה, ולדעתי זה לא רק נקודת ההתחלה, שם זה מתחיל להיות הרבה יותר קשה. אוקיי? להיכנס באמת לשלבים היותר מתקדמים. כי כמו שאמרו, בעצם מה יש לי להתקדם? אני יכול, אוקיי, אני יכול להוביל צוות של פסטרים, אני יכול להתחיל לעשות מחקר ברמה גבוהה,
או שאני יכול להישאר באותו רמה בינונית, שאוקיי, בסדר, מי רוצה להישאר שם 20 שנה. אפשר, אבל זה יותר קשה להגיע לשלבים היותר מתקדמים של פנטסטים. אני שמח שהיו שאלות, כי זה מראה שיש עוד הרבה על מה לדון, וגם שלא מצינו, אז יש לך הזדמנות להכניס משהו לאיזשהו סשן קרוב שלו. תודה למי שנשאר כל כך מאוחר, אני מקווה שישב את הזמן שלכם, ותבואו לעוד פגישות שלו אז, להכנס בעוד שנה. אני רק אסכם, תודה רבה לכל מי שנשאר עד הסוף. אור, יש עוד חולצות לחלק? מי שנשאר עד הסוף? יש איזה כמה חולצות לזרוק לקהל? מגיע להם פרס על שנשאר עד הסוף, יום מאוד ארוך. תודה רבה לכם, תודה רבה לכל המרצים, לאופר ולפאנליסטים יותר חכמים ומבריקים ממני, זה נכון. תודה אור. תודה רבה למכללה, למנהל שאין פה אף נציג. וחייב להגיד תודה רבה גם לשרה מנינג בתקשורת.biz שבזכותם זה